פרש זין, הלכות יום הכיפורים. בתפילת מנחה ערב יום הכיפורים אינו חותם בוידוי שאחריה הגהה, ואין השליח ציבור מחזיר הוידוי במנחה אלא מתפלל 18 כבשאר ימות השנה, ואין אומרים אבינו מלכנו וכל שכן תחנון. נסביר את העניין הזה. אנחנו יודעים שהאדם מתוודה בתפילת המנחה של ערב יום הכיפורים, זה גמרא ביומה בדף פזיין עמוד ב'. הסיבה היא, נחלקו רבותינו הראשונים מהטעם, אבל הראש כותב במסרת יומה פרק ח' סימן כ"ה בשם רב עמרם גאון, שמי יערע לו דבר כלכלה בסעודה. חוששים שחס וחלילה יצערע לא ייתן לאדם שהוא יתוודע על חטאיו, ואולי יהרוג אותו, יחנק אותו בסעודה. השמי הראה לו דבר כלכלה, מקלקלים ליצא הרע את התוכנית ומתוודים. כמה שהתוודה נגמר, אומר כבר הוא התוודה, אז אין טעם להשקיע עליו לעשות לו נזק. אומר מרן שבתפילת המנחה של יום הכיפורים, שבסוף התפילה אנחנו אומרים את הוידוי, אינו חותם בוידוי שאחריה. כלומר, היה צריך לחתום ברוך אתה השם האל הסלחן. למה לא חותמים את הוידוי בדבר הזה? הרי הוידוי הזה הוא תקנת חכמים, והוא כמו כל התפילה, וכל דבר שאנחנו עושים בתפילה אנחנו חותמים. למה לא חותם ברוך אתה השם האל הסלחן? מרן לא כתב הטעם, אבל הלבוש מביא טעם נפלא מאוד. אומר, מכיוון שגם ביום הכיפורים גם כן יש לנו וידוי. הרי אחרי שאנחנו אומרים ברכת עמו ישראל בשלום, לפני אלוהי נצור לשוני מרע, יש לנו וידוי, אנא השם. גם שם אתה לא חותם ברוך אתה השם האל הסלחן. ולמה שם לא חותמים? מכיוון שחכמים תקנו 7 ברכות ביום טוב ובשבת, ואין יותר מ7 ברכות בתפילת העמידה. כלומר, 3 ראשונות, 3 אחרונות ואחד מעין המאורע, או שבת או יום טוב, חגים, ראש שנה, כיפור, סוכות, זה מעין המאורע. אז ביחד 7 ברכות. אבל אם אני אוסיף ברוך אתה השם האל הסלחן אחרי הוידוי, נמצא שעשיתי 8 ברכות, והחכמים תקנו רק 7 ברכות. אז לכן ביום הכיפורים אנחנו לא חותמים. ואם כך, אם אפילו ביום הכיפורים שהוידוי הוא מעיקר הדין, שכמו שכתוב התוודו את חטאתם, כלומר זה מעיקר הדין יום הוידוי, ואני לא חותם ברוך אתה השם האל הסלחן, אז אני אחתום בוידוי של מנחה ברוך אתה השם האל הסלחן? לכן מהסיבה הזו לא חותמים שום דבר במנחה של ערב יום הכיפורים האל הסלחן. אלא כדי לסיים את הוידוי במקום ברכה, מזכירים גם כן שם השם ומסיימים באלוהי עד שלא נוצרתי איני כדאי, ועכשיו שנוצרתי כאילו לא נוצרתי, עפר אני בחיי קל וחומר במיטתי. זה דברי פיוסים שאנחנו מסיימים, אומרים לבונו של עולם תסלח לנו, עד שלא נוצרתי איני כדאי, לא נוצרתי, הפרעתי למישהו, ועכשיו שנוצרתי מי אני? כמו יתוש, כאילו לא נוצרתי, עפר אני בחיי קל וחומר במיטתי, וככה הקדוש ברוך הוא יסלח לנו. אז זה מעין ברכה ברוך אתה השם האל הסלחן. לכן מסיימים בזה. רמ"א כותב, ואין השליח ציבור מחזיר הוידוי במנחה אלא מתפלל 18 כבשאר ימות השנה. השליח ציבור תמיד חוזר על התפילה שאמרו בלחש, אבל כאן לא חוזר לומר את הוידוי. הרי בלחש אמרנו וידוי, ואילו בחזרה של תפילת המנחה של יום הכיפורים אומרים יהי שם, הוא לא אומר וידוי. לא חוזרים על הוידוי שאמרו בלחש בחזרה שעושה החזן. כך כותב המרדכי מסכת יומא סימן תשכ"ה. מה הטעם? למה שלא יחזור? אחד, משום שהוידוי נמצא אחרי הברכה האחרונה של התפילה המברך את עמו ישראל בשלום. כאן זה מה שאומר החזן. אחרי זה יש לו יהיו לרצון, הוא לא אומר אלוהי נצור שונה מרע. השליח ציבור לא אומר את זה בקול, זה תפילת היחידים, תפילת הלחש, תפילה שאומרים בחזרה, לא אומרים את זה נצור שונה מרע אל בשלום. טוב,
אז למה שהחזן לא ישנה מסדר התפילה? הרי ביום, ביום תענית יש לנו אמירת עננו, ויש הבדל בין היחיד לבין הציבור. היחיד אומר אותו בשמע קולנו בלי ברכה נוספת, מברך שומע תפילה, ואילו החזן הוא מרחיב את העניין, אומר בן גואל לרופא ברכה נוספת, כלומר יש לו באותו היום עוד ברכה, 20 ברכות יש לחזן ביום התענית. יש לו בן גואל לרופא ברכה, עננו אבינו. למה לא נשים את הוידוי שאנחנו אומרים בלחש בסיום התפילה בברכת צלח לנו? אז שליח ציבור ישנה את ברכת צלח לנו, ייתן לה אופי אחר. מה יהיה האופי? זה ברכת, זה הוידוי הזה, יאמר את כולו על חטא, על חטא, כמו שאומרים יום הכיפורים. למה שלא יעשה את זה? אומר הראש, כותב על זה סיבה. אומר הטעם, לפי שכל מה שהיחיד אומר, זה כשמי הרע לו דבר כלכלה בסעודה. ושליח ציבור זה לא שייך. למה? אם השליח ציבור הזה הרע לו כלכלה, אז לציבור לא יהיה חזן, יעלה אחר. ולהגיד שכל הציבור יחנקו, זה לא קיים, רק אצל חיזבאללה, בבור, קורה דברים כאלה. אין דבר כזה, כל הציבור יחנקו. אז ממילא לא שייך לבוא ולעשות את הוידוי שהוא צורך יחידים, לשים אותו במקום ציבורי, שזה בברכת סלח לנו. לכן לא מוסיפים בסלח לנו של, של תפילה של מנחה של ערב יום הכיפורים, שום תוספת, גם לא הוידוי הזה. טוב, עדיין יש מקום לשאול, הרי למה חוזרים חזרת השליח ציבור? אולי יש אדם שהוא לא יודע לשון הקודש, לא בקי. כדי להוציא את שינו בקי, לא יודע לקרוא, החזן קורא בקול והוא שומע כעונה, כדברי הגמרא בסוכה בדף ל"ח. נמצא שחזרת השץ בשביל אדם שלא בקי. אדם שלא בקי, אז הוא גם לא אמר וידוי בלחש. אז למה שהחזן לא יגיד בקול את הוידוי? להוציא ידי חובה את שאינו בקי. כל אחד שואל את זה בלב, את השאלה. טוב שלא בקול, אבל בלב אתם שואלים. ואם לא, תשאלו עכשיו בלב. כן? היה צריך, בסדר, תרץ, תראה תירוצים. אבל עדיין, למה שלא יגיד בקול כדי להוציא את שאינו בקי? קושיה טובה. התשובה היא, יש הבדל בין נוסח התפילה לבין הוידוי. נוסח התפילה הוא קבוע, מדויק. הברכה יש לה התחלה, אמצע סוף. אם הוא יגיד תפילה מעצמו, אם אדם לא זוכר, לא יתפלל. אל תמציא מילים מעצמך בברכה. לכן צריך שליח ציבור יגיד בקול להוציא אותי ידי חובה. אבל הוידוי, אין לו נוסח קבוע. חטאתי, עביתי, פשעתי, נגמר. באיזה לשון שיגיד את זה? בעברית, בערבית, בארמית. איזה שפה שאדם יגיד? שהוא מתוודה על מה שעשה, מתחרט על מה שעשה. מודה שעשה עבירות, מתחרט עליהם, היא לא יושב בכסלה. לא משנה באיזה שפה הוא יגיד את זה. יצא איזה חובת הוידוי. אז למה צריך להטריח את השליח ציבור? להתחיל להגיד בקול רם, את קול על חטא? אין צורך. בתפילה רגילה אני מטריח אותו. כי אני אומר, תשמע, אם אתה לא תחזור, אז הוא לא יתפלל האיש הזה. כי יש נוסח קבוע, והוא לא יכול להגיד, אני אתפלל מעין אתה חונן לאדם דעת. אלא הוא צריך להגיד את נוסח הברכה כמו שהיא. שם השליח ציבור עושה בשבילו את העבודה. אבל בוידוי שהוא יכול להגיד בשפה שלו, ואין לזה שום עיכוב. כי הרי זה סך הכל, שמי הראה לו דבר כלכלה בסעודה ליחיד. אז תגיד בשפה שלך, חטאתי, אבי התפשעתי. באיזה שפה שאתה רוצה. לכן אנחנו אומרים שהשליח ציבור לא חוזר, כלל ועיקר, על הוידוי בזמן החזרה. רמה כותב, אין אומרים אבינו מלכנו, וכל שכן תחנון. אנחנו יודעים שבערב יום הכיפורים לא אומרים תחנון, כי זה נחשק כמו ערב יום טוב, כמו שכתוב בסימן תפרש דלת. רמה למד שגם כן לא אומרים אבינו מלכנו ולא אומרים תחנון. אז באמת תחנון אנחנו לא אומרים. אבל אבינו מלכנו זה מנהג אשכנז. אשכנזים לא אומרים אבינו מלכנו לא ביום טוב ולא בשבת. לכן הם לא אומרים אבינו מלכנו בראש השנה. אשכנזים לא אומרים. וגם ביום הכיפורים הם לא אומרים. הם אומרים אבינו מלכנו אך ורק איפה? אחרי תפילת נעילה, שכבר כמעט יצא יום הכיפורים, אז הם אומרים אבינו מלכנו, אם יש זמן, גם זה לא חייב תמיד. אבל אנחנו הספרדים אומרים, בין בשבת, בין ביום טוב, רק מדלגים מחול וסלח. אבל אנחנו אומרים,
ביום הכיפורים ובראש השנה אומרים אותו. אז כל שכן, בערב יום הכיפורים שנגיד, כי הרי ביום הכיפורים גם אנחנו אומרים. אומרים אבינו מלכנו אחרי שחרית ואחרי מנחה. אחרי נעילה גם אנחנו לא אומרים. לגברת נעילה לא אומרים אבינו מלכנו, כן? ראיתם אחד אומר אבינו מלכנו? לא יודע, אם עשיתם, אני בדקתי גם במחזור. לא אומרים. לא אומרים. אז אנחנו אומרים רק פעמיים אבינו מלכנו ביום כיפור, אחד אחרי שחרית ואחד אחרי מנחה. אז אם אתה אומר אפילו ביום כיפור, למה לא תגיד בערב יום הכיפורים? הוא יותר טוב מיום טוב עצמו? לכן, אנחנו כן אומרים אבינו מלכנו. בני אשכנז לא אומרים. אבינו מלכנו עצמו, מישהו יכול להביא לסידור רגע? יש עוד טעם למה לא אומרים אבינו מלכנו בני אשכנז ביום טוב. והטעם מבוסס שכל אבינו מלכנו הרי תיקן אותו רבי עקיבא. כך הובא בגמרא בתענית בדף כ"ה. אז רבי עקיבא תיקן אבינו מלכנו כנגד הברכות האמצעיות שנמצאות בתפילת 18. וכנגד כל ברכה וברכה הוא אמר אחד מהם. לדוגמה ניתן. בטל מחשבות שונאינו, שזה מחשבה, כנגד אתה חונן לאדם דעת. אחר כך, חטאנו לפניך רחם עלינו, כנגד השיבנו. רוצה בתשובה. אחר כך יש, מחוק ברחמך הרבים כושטרי חובותינו, כנגד סלח לנו. יש לנו עכשיו, כנגד גואל ישראל, יש לנו אפר עצת אויבינו. כנגד רפאנו יש, קלה דבר וחבר רעה וכולי ומשחית ומגפה וחולאים רעים בני בריתך. זה כנגד רפאנו. גם אחרי זה יש שלח רפואה לכל חולי עמך. זה רפאנו. ראינה בעוניינו, יש גם כן. בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. או כותבנו בספר גאולה וישועה. הנוסח שלנו קצת יש יותר אבינו מלכנו. הלבוש מצמצם אותם. לנו יש על ברכות לפעמים פעמיים. אחר כך כנגד רפאנו אמרנו. אחר כך יש מברך השנים. יש גם על זה. בוא. נו. לא יודע איפה. גם על זה יש רמז. מקבץ את חי עמו ישראל, יש ערם קרן ישראל עמך. אחר כך יש לנו על צמח דוד, ערם קרן משיחיך. שמע קולנו, שמע קולנו, חוס ורחם עלינו. וכן זהו, בזה נגמר. אז זה כל הברכות, כולם רמוזות באבינו מלכנו. אז אומר הלבוש בסימן תקפד, אומר אנחנו לא אומרים, הם בני אשכנז, בשבת. אנחנו לא אומרים את זה, כי בלאו הכי, אם לא היה ראש השנה, הייתי אומר, הרי בלאו הכי ביום טוב, אנחנו לא אומרים את הברכות האמצעיות. אז מה יש לנו להגיד כנגד הברכות האמצעיות שאמרנו? הרי לא אמרנו. בברכות הראשונות האחרונות, בלאו הכי אנחנו אומרים. אם כן, כנגד האמצעיות, אנחנו לא אומרים אותם ביום טוב. אז למה נגיד אבינו מלכנו? זה דעת הלבוש. טעם יפה. סעיף ו. כל הקהל לוקים מלכות 40 אחר תפילת המנחה, שמתוך כך ייתן אל ליבו לשוב מעבירות שבידו. רמה, הגהה, ונהגו שהנלכה אומר וידויים בשעה שנלכה, והמלכה אומר והוא רחום מכפר עוון,
שהם למתת תיבות כנגד למתת מכות, ונהגו להכות ברצועה כל דהו. זה אינו רק זיכרון למלכות, ויקח רצועה של עגל על דרך שנאמר ידע שור קונהו, והנלקה לא יעמוד ולא יישב, רק מוטה ופניו לצד צפון ואחריו לצד דרום. נסביר את הסעיף הזה. נהגו שכל הקהל לוקים מלכות 40 של ערב יום הכיפורים. אנחנו יודעים שלא מלכים בזמן הזה. אין לנו היום אפשרות ללקות. להרביץ זה איסור דאורייתא. אדם שמכה את חברו עובר איסור פן יוסיף. כי אסור גם לשליח בדין לתת לו עוד מכה. אלא מה שקצוב עליו. נמצא שאם אדם נותן לחברו מכות, סתם, בכביש, בכפר, בכל מקום, עובר איסור דאורייתא פן יוסיף. חוץ משנקרא רשע, אביום על הרשע למה תכה רעך. כך פסק מרן, בסימן תו כף ה', שאדם שנותן מכות עובר איסור דאורייתא. אז נתינת מכות אסורה. גם מלכות בזמן הזה, אנחנו לא מלכים. מכיוון שאין לנו היום דיינים סמוכים. כך הביא הרמב״ם בהלכות סנהדרין, פרק ט"ז, שאנחנו בזמן הזה לא עושים מלכות, מהסיבה שאין לנו סנהדרין סמוכים. בזמן רבי יהודה בן בטרה, רבי יהודה בן בבא, בזמן רבי יהודה בן בבא, הגמרא בסנהדרין דף י"ג מביאה, גזרו הרומאים שכל מי שיסמוך תלמידים, יסמוך שם ידו על ראשו, ואומר לו אתה סמוך וראוי לדון דיני כנסות ודיני מלכות. הוא דיין שיכול להוציא אדם להורג אם הוא חייב על פי דין תורה. אבל אין את זה, למה אין את זה? בגלל המעשה הזה. בזמן הרומאים, רבי יהודה בן בבא, אמרו שכל מי שיסמוך חכמים יהרג, וכל הנסמך גם יהרג, ועיר שסומכים בה תעקר. מקום ששם יסמכו, ישטחו את כל העיר. רבי יהודה בן בבא קרא לכמה תלמידים, חמישה תלמידים, ועמידו אותם בין שני הרים, שבין שני הערים אושה ושפרעם. אמר מה נראה אותם עוקרים את ההרים האלה. נראה את הרומאים עוקרים את הערים האלה. ואז שמח אותם, שמעו הרומאים, והתחילו לבוא לשם. אמר להם בניי רוצו, הוא היה זקן מאוד, הוא היה חכם הסמוך האחרון שהיה. בניי רוצו, אמרו לו רבנו מה יהיה עליך? אמר אין לי מוטה לפניהם כאבן שאין לה הופכים. הם ברחו כדי להציל את השמיכה, שלא יובד. והם באו אצלו הרומאים ונעצו בו 300 חרבות, מרוב השנאה שהייתה להם. זה רבי יהודה בן בבא, בוכים עליו את שעבאה, אחד מעשרה הרוגי מלכות. אומרת הגמרא, מאותה שעה החליטו שתתבטל השמיכה. אם זה גורם לפיקוח נפש, לא צריך למות בשביל זה. נמצא שאין לנו היום דיינים סמוכים. כל הדיינים שלנו הם עושים שליחותם של הדיינים ההם בדין שליחות, וגם קבעו להם איזה דברים הם מסוגלים לעשות, איזה דברים אסור להם לעשות. דוגמה, לא יכולים לדון היום דיני גרמה. אחד הזיק את חברו בנזק עקיף, לא משלם, הוא חייב דיני שמיים, כמו שכתוב בגרמה דפנון ה', אבל לא דנים את זה, דיינים לא מוציאים. כך נפסק שולחן ערוך סימן שם פ"ו וסימן א' וחושן משפט, כלומר לא מוציאים. אז אם כך, הדיינים שלנו שר הכל בדברים מסוימים יש להם סמכות. שאר דינים שהם לא כנסות, לא דיני כנסות, יש להם סמכות. אבל דיני כנסות, נזקי אש, יש דברים שאין להם סמכות בזה, הם לא דנים בזה. נזקי אש זה לא לכל הדעות. אבל הרבה דברים לא דנים בהם, מרן שולחן ערוך הביא את זה בסימן א'. מרן אומר דוגמה, אדם שנשך כלב, יש תמיד כלב נשך אדם. כלב נשך אדם דנים.
זה כמו שור שנגח. אבל אדם שנשך כלב, או הזיק כלב, לא דנים. לא דנים בזמן הזה. למה זה לא מצוי? רק מה שמצוי יש להם סמכות. מה שלא מצוי, אמרו חכמים, לא דנים. זה נפסק על זה, סימן הראשון של דיני ממונות. כל מי שלומד יודע קודם כל מה הסמכויות שלך. אדם בא לעבודה, אומר, תגיד, מה הסמכויות שלי? מה אני יכול לעשות? ככה זה גם, סימן הראשון של חושן השפעת, אומר לך מה הסמכויות. אז יש דברים שלא דנים. אז אם כן, היום אין לנו דיינים סמוכים בכלל. אז בטלה הסמיכה. השאלה יש ויכוח. לפי הרמב״ם, בטלה הסמיכה בזמן רבי יהודה בן בבא. לפי הרמב״ן הנחמני, בחידושיו לגיטין דף למד וב, אומר לא, הסמיכה המשיכה, עד לא סמכו חדשים, אלא בסתר. כי בבבל הרומאים לא שלטו. אז המשיכה הסמיכה עד רבי הלל האחרון. רבי הלל בנו של רבי יהודה נשיאה. זה הלל האחרון, זה שתיקן את הלוח. זה לא הלל הזקן הידוע. זה הלל הצעיר. אז רבי הלל, עד שהוא תיקן, זה החכם שתיקן את הלוח, הוא גם עשה כמה תקנות, אחד מהם אין יותר סמיכה. זה הדברים שהוא תיקן. אז למה לוקים? מה מרן אומר? כל הקהל לוקים מלכות 40 לאחר תפילת המנחה, שמתוך כך ייתן אל ליבו לשוב מעבירות שבידו. המקור שלו זה דברי הראש. רבנו אשר, על הגמרא ביומה בפרק ח' סימן כ"ה, הוא אומר שלוקים לא בגלל שיש היום דיני מלכות. אין לנו היום דיני מלכות. מה, יש לנו היום עדים והתראה? זה שבא עכשיו לבית הכנסת ועושים לו מלכות. מה, באו שני עדים? ויתרו, אמרו, אדוני, אל תעשה. אם תעשה, ילקו אותך מלכות 40. ותוך כדי דיבור הוא עשה? אין לנו, אז על מה המלכות? אלא זה סך הכל שמתוך כך, החי ייתן ליבו לשוב מהעבירות שבידו. זה, אומר לך, אדוני, תדע, יש עבירות חיים עליהם מלכות. חזרו עליהם מתשובה. עבירה שחיים עליהם מלכות, יום הכיפורים מחפר. תעמוד, תבקש על זה. כך מביא גם כן הכל בו בסימן סמכת. מרבותינו הראשונים היה. שלוקים את המלכות הזו, סך הכל, כדי לעורר את הלב בתשובה שלמה. שכל אדם ישוב ויעשה את הדברים האלה, יעשה את התשובה. הזוהר הקדוש בפרשת וירא כבר מביא את המנהג הזה. דף קוף ד'. הזוהר אומר שנהגו ללקוט. למה? על ידי שמתבייש בפני בית דין, זה יציל אותו מדינה של גיהינם. הפושה הזו עושה משהו. רבי יצחק פלצ'י בספר יפה ללב, בחלק ב', סימן תפרש זין, אומר, הצער הזה גם מחפר. לא רק הבושה, גם הצער של המכות הוא גם מחפר. איפה למדים? הביא ראיה מהגמרא בכתובות דף ממבר. שם הגמרא אומרת שאדם שהוא שילם קנס, ממון, כאילו לקה. למה? הצטער. אדם הוציא כסף מכיסו ושילם קנס, דיני קנסות, כאילו לקה מלכות. משמע, כל צער דינו כמו מלכות. אז לכן, גם המלכות הזו, גם שילו מלכות שלמה, הלכתית, אבל היא רמז יפה. בשביל הדבר הזה, רגילים ללקוט. יש חכמים שהיו באזמיר, הביא רבי יצחק פלצ'י יפה ללב בחלק ג', עד עכשיו אמרתי לכם בחלק ב'. בחלק ג' שהוא הגאות, שהוא גם חוזר על מה שכתוב בחלק ב', ושם הוא כותב בסימן תפריז שיש רבנים באזמיר שלא מוכנים ללקוט בערב יום הכיפורים, כי הם אומרים זה ערב יום טוב, לא מלכים בערב יום טוב. אבל לכל קהילות ישראל היו רגילים להלקוט. היה אומרים בחלב, היו מלכים חברי בית הדין. וכל אחד שבא ללקוט גם משלם חצי מג'יטי. מג'יטי זה מטבע טורקית, איפה שטורקים שלטו, המטבע הזה היה שולט. המטבע, חצי לירה טורקית, נקרא חצי מג'יטי. מג'יטי, כי זה על שם עבדול מג'יט. רק אנחנו רגילים להגיד ג'י, זה באמת צ'ה. אין אצל הטורקים ג'ה, כל זה צ'ה. יש ג'ה, יש צ'ה ויש ג'ה. כל העדה בענייניה. אצל הטורקים כל ג' שבורה היא צ'ה. היום אנחנו עושים צ'ה, עושים צ'ה די עם נקודה. אבל זה לא.
בכל אופן, עבד אל-מג'יד, הוא עשה מטבעות בדמותו, עבד אל-מג'יד הראשון, ועל שמו המטבעות האלה היו. כל אחד בא לבית הדין, מלכים אותו מלכות 40, ושם חצי מג'יטי לחכם המלכה. מי המלכה? הדיין. יום אחד ישב חכם יעקב לופס, חבר בית הדין בחלב, צהרי יום, ערב יום הכיפורים, שיבואו אנשים, עושה מלאכתו. כל חכם ישב כמה שעות, הוא היה האחרון. נזכר איזה סבל אחד, יוסף שהינו, קראו אותו. שבל, סבל, שלא לקיתי היום. אני מקווה רק שהחכם עדיין בבית הדין. רץ לבית הדין, רואה את הרב, רוצה כבר לצאת. נגמר השעות שהוא צריך להיות. ערב יום כיפורים, אין זמן. אומר כבוד הרב, מלכות, מלכות. טוב, הלכה אותו, שם לו הסבל, חזי מג'יטי על השולחן. זכו של רבות עד אותו, פתאום נזכה הרב, רגע, אני את כולם הלכיתי, אני גם לא לקיתי. יוסף, בוא, קח את החצי מג'יטי, תן לי מלכות. שאני ילכה את כבודו? אומר לו, כן, אז מי? השם ילכה אותך. מה אמרת? מה, זה חלבי. חלבי זה מאוד מפחד מה יגיד, שלא יהיה כללה. השם ילכה אותך. אמר לו, חצוף? תברח מפה. חלב שם. היה מעשה אחד עם חכם, סיפר חכם עוד חליהו פעם. היה חכם אחד, היה פה דיין, הרב סלמן חוגי עבודי, היה דיין פה בארץ. הרב סלמן חוגי עבודי, עוד ביותו בבגדד, היה אף בדין של בגדד. גאון הגאוני. הוא שרבי יוסף חיין נפטר היה בן 12, 13, משהו כזה. כמדומני נולד בשנת תרנז. החכם הזה בא לכאן לארץ, עכשיו הוא יודע, שנה ראשונה שפה, בהתחלה עבד ביעור. לא ידעו, הסוכנות לא העריכו אותו, שמו אותו לטוע עצים. אף בדין של בגדד, שיטע עצים בכל מיני מקומות, עד שהרב יצחק ניסים, הראשון לציון, שמע, והעלה אותו, מינה אותו דיין. התחיל פתח תקווה, אחר כך הגיע לירושלים. בכל אופן, הגיע לירושלים, כשהגיע לירושלים, שאל, הוא היה מהמתפללים שמתכנס את אוהל רחל, של הבבלים. שאל, איפה אלוקים? מלכות 40 בערב יום כיפור, אמרו לו רק בשושנים. שושנים לדוד זה המעוז של הבבלים בשכונת בית ישראל. בוחר עם בית ישראל, זה על הגבול. בא לשם, ראה שם אחד המלכה. אמר לו, תלכה אותי. מה? אני אלכה את החכם? אמרו לו, אז מי אלכה אותי? אמרו לו, השם ילכה אותך. כאילו, אחד יותר גדול. אמרו לו, השם כבר הלכה אותי מספיק. יצאתי ידי חובה. הלך, לא כעס עליו. הוא היה מאוד ענוונטן. רבי סלמן חוגי עבוד היה ענוונטן גדול מאוד. לא היה מחזיק מעצמו בכלל, כלל ועיקר. יום אחד, מתרכז של הבבלים, אוהל רחל. הוא היה שם החזן. ימים נוראים, אומר את כל התפילה, מי אלוקנו עד אחד. כל התפילות, כולם, אתם יודעים מה זה? קורה גם בתורה הכל. זה המנהג בגדד, זה על פי סברת הכל בו. בכל אופן, ככה היה עושה. בזמן קריאת התורה, הרב קורא בתורה. עולה אחד שהוא התחייב בדין אצל הרב. יצא חייב בדין. והוא סתם את הרב. סתם בסין. שנאה. נגמר הקריאה, אומר, כבודו יעשה, יעשה השכבה. האם רחק וברתו יחוז רחמו על נפש רוח הנשמה, אמר את שמו של הרב ושם אמו. הרב אמר, שמו שלו ושם אמו. עם כל מתי ישראל, כן, רצון אמר אמן. עלייה הבאה, אמר, מוסיף העולה יעמוד לכבוד על עצמו. השאיר אותו עומד. ברך, גמר את הקריאה, סיים, אמר, מי שברך אבותינו וברך ישמור את האיש הזה. פנוני מפנוני השם יתן לו בריאות את עיניו ונורא מעליה, וכן ירסון אמר אמן. ככה היה ענו ונתן. אומר, מה יש, השם ירחם עליי. אמר לאנשים אחר כך, אנשים נבהלו מהחוצפה.
אמר הרב, זה ראש השנה היה. בא אמר הרב, שהשם ירחם עליי. אמר רחם קרובות, רגע חוז רחם עליי. יום ראש שנה שירחם עליי זה רחם על עגומים. מה יש? שירחם עליי. ענוונתם כהילל היה. מפלי לעשות. היה מיוחד במינו. זה חכם סלמן חוגי עבוד. חכם סלמן חוגי עבודי. אז יש כאלה שהם קצת עם גאווה. אבל החכם הזה היה ענוונתם. בואו תראו מה זה ענוונתם. הרב מרדכי אליהו היה צעיר מאוד. ויום אחד היה מאוד מכבד אותו הרב. למה מכבד אותו? כי כשהוא רצו למנות אותו להיות דיין, אז אמרו לו שהוא צריך לעבור במבחן אצל הרב ז'ולטי. הם לא האמינו שבבגדד יש רבנים. חשבו שרק באשכנז גדלו החכמים. אז צריך לעבור במבחן שהוא יודע על דיני ממונות. איך תהיה דיין? אז הוא נבהל מהמבחן. הלך לחכם מרדכי אליהו, כבר היה דיין. אמר לו, דיין צעיר מאוד בגיל 20 וכמה הוא היה דיין? 27. אמר לו, תגיד, מה הם שואלים? איזה שאלות? אמר לו, לא משהו מיוחד. ישאל אותך קצות החושן ונתיבות המשפט. לא, מה זה קצות החושן ונתיבות המשפט? זה לא היה בבגדד הספר הזה. אני לא מכיר את זה. אני יודע, שח, תז, בח, צמע, זה מה אני יודע. אמר לו, בוא, תן לי דוגמה של שאלה. אמר לו, זה מחלוקת הרשב"א והרטב"א. אמר לו, זה מה שהביא קצות החושן, נכון? שניים, שלוש שאלות, אמר, טוב, בסדר. בא אצל הרב ז'ולטי. אומר לו, שואל אותו שאלה. אומר לו, הדין כך וכך. אומר לו, אבל הקצות אומר. אומר, הקצות אומר, שח מפורש יש. אומר, אין שח. אומר, לא פה, שח במקום אחר. הידע כל שולחן ערוך על כף ידו. אומר לו, הנה פה, זה הפך הקצות. לא האמנתי כדבר הזה. ישר שם אותו אב בדין. גאון אמיתי היה. ענוונתם כהילל. אבל מאותו זמן, היה רואה את הרב מרדכי אליהו צעיר. היה אומר, אתה מורי ורבי, אלופים יודעים. אבל למה אתה לימדת אותי קצות ונתיבות? איך היה אומר? יום אחד, חכם סלמן חוגי עבודי יושב בסוכה שלו, והיה חכם אחד, רבי אליהו קנוש. כן. הוא שמע את רבי יוסף חיים עוד. שמע את דרשות של רבי יוסף חיים. אני יודע, כל הדברים אומר רבי יוסף חיים, אמר ככה, אמר ככה. הוא היה בסוכה אצלה, בן 100 כמעט. היה רק עם חיים, אתם יודעים, 120, 130, כלום. כן. טוב, זהו, נכנס חכם מרדכי אליהו להגיד חג שמח, לחכם סלמן חוגי עבודי. יושב שם רבי אליהו קנוש, רואה חכם סלמן חוגי עבודי עומד מלוא קומתו, לפני הצעיר. אומר לו, אתה וולד? רבי אליהו קנוש. אומר לו, אתה וולד? זה רבי אלופים יודעי. מה? הוא לימד אותי קצות ונתיבות. אבל בוא אני אגיד לך מי זה. לא יתפעל הרב קנוש. אומר, מי יכול ללמד את כבודו? זה סתם דברי ענווה. אבל לא, אני אגיד לך. זה בנו של חכם סלמן אליהו. חכם סלמן אליהו, תסתלק מפה! גירש אותו החוצה. יצא החוצה. עכשיו, הלך לבש הגלימה שלו, ישב, יעלה ויבוא! נכנס, עמד במלוא קומתו. אמרת, בנו של חכם סלמן אליהו, עכשיו בוא אני אספר לך על אבא שלך מה שאתה לא יודע. ידוע שחכם סלמן אליהו, שהוא בא לארץ, הוא התחתן פה, זה זיווג שני. היו לו ילדים שם, ואישה שם, בבגדד. הם לא רצו לעלות אותו. גירש אותה, ועלה. בא לפה מבוגר. הוא נולד בשנת תרלת, חכם סלמן אליהו. נפטר באלף דראש שנה. בכל אופן, שנת... לא יודע. תו שן אלף זה הרב סלמן חוגי עבודי. לא זוכר השנה שנפטר. לא, כן, תו שן אלף. הוא נפטר בשנת תו שן אלף. ובשנת תשלג נפטר חכם סלמן חוגי עבודי. ביום כ"ה אדר, אלף. נחזור לזה. אז החכם הזה, חכם סלמן אליהו, אבא של... הוא היה גר בבגדד. וההורים שלו היו מודרניים. והם אמרו, הוא היה חריף מאוד, אמרו, הוא ילך ללונדון ויהיה רואה חשבון, ויבוא לבגדד ויתפרנס יפה.
סידרו לו גם עבודה, יחזור, יתפרנס יפה. אז למד אנגלית, למד צרפתית, ערבית ידע. גם ערבית היו צריכים ללמוד, כי לא כולם ידעו קרוא וכתוב. אז ידעו לדבר, לא ידעו לקרוא. כי גם עברית לא ידעו לקרוא אז. למד כל השפות האלה, היה לו חודשיים עד שהגיע הזמן שצריך לנסוע ללונדון. מעולם לא היה בית כנסת, לא כלום. דבר. יום אחד עבר ברחוב אל תורה. יש רחוב אל תורה. עד היום יש שלט אל תורה בעברית. ראיתי תמונה לא מזמן. בגדד. באמצע הרחוב יש בית מדרש, בית זליחה. זה בית מדרש רבי יוסף חיים לומד שם, וכולם לומדים שם. כל החכמים. חכמים דבטאיה, כל החכמים למדו בבית מדרש הזה. זה עולים קומה שנייה. קומה ראשונה זה חנויות. זה מצופה כולו מעץ. עתיק ביותר. בכל אופן, מישהו עשרי תראה לי, ראיתי איך זה נראה, ערבי אחד. טוב, קיצור, עלה שמה, רואה רעש, לומדים. מה לומדים? תלמוד, קל ללמד משהו, לקרוא יודע. התחיל ללמוד, מצא חן בעיניו, אמר פה יושב כי הבאתיה. כל יום הולך בבוקר, יושב שמה עד הלילה. בא להורים שלו, אמר להם, אני לא נוסע ללונדון. אני ביקשתי את שאהבה נפשי, מצאתי מה אני רוצה, ללמוד תורה. הוא לא, מה? איך תעשה דבר כזה? הלכו לרבי יוסף חיים, שישפיע על הבן שלהם, הם היו גבירים. אמר, אם רוצה בן אדם ללמוד תורה, אני לא אגיד לו, אל תלמד. נשאר שם, והיה לומד מסכתות. גמר כל השס, תוך תקופה קצרה מאוד. בחור צעיר היה. אחרי שמילה קריסו שס ופוסקים, התחיל ללמוד קבלה. סיים עץ חיים, עשה בבית של ההורים שלו סעודה גדולה, סיום של עץ חיים, הוא כתב ספר, כרם שלמה, על עץ חיים. משהו מפליא לעשות כמה כרכים. אז אבא שלו היה גביר, עשו סעודה גדולה, הזמינו כל הרבנים. אז הוא מספר, רבי אליהו קנוש, אבא שלך, בא אצלי, אמר לי, קח מג'ידי אחד, תביא את רבי יוסף חיים. אני הייתי שם משהו של רבי יוסף חיים. תביא את רבי יוסף חיים לסיום. אמר לו, יבוא לחמש דקות. אמר, חמש דקות. בסדר, קח. אומר, הלכתי, אמרתי רבי יוסף חיים, תשמע, יש אחד. הוא לא יודע כמה מבין בקבלה. אבל עשה סיום עץ חיים. אבל הוא משפחה שהם לא היו לומדים תורה. הם רחוקים היו. וזה להוציא יקר מזולל, לעודד אותו. כבוד יבוא כמה דקות, ישמע הסיום, וילך. אם אתה אומר זה לעודד בן אדם שילמד, אני אבוא. אפילו שאני לא מאמין, בחור, סיים כל עץ חיים, יכול להיות. כזה חכם. טוב, בא רבי יוסף חיים, איך שנכנס, הוא כבר היה דורש. חכם סלמן אליהו עומד ודורש. ראה את רבי יוסף חיים, שלום מורינו הרב, אמר לו, תמשיך. הוא כבר זמנו קצוב, רוצה ללכת, יודע, חמש דקות הוא פה והולך, אז זה הבטחה. ואז הוא אומר, יש קושייה על עץ חיים, יש כאלה מקשים על עץ חיים, מפה, בעניין זה וזה. רבי יוסף חיים התקשה בקושייה הזו. עומד, לא הולך למקום. נו, מה התשובה? אמר, כן, יש ארבעה מקומות בעץ חיים, שעל פיהם יובן פה. פה, ועל פי זה ככה וככה וככה. רבי יוסף חיים כל כך נהנה, הולך יושב. עבר 10 דקות. אומר, באתי אליו, רבי אליהו קנוש, משכתי לו במעיל. אמרתי לו, אתה רוצה עוד? ג'ידי. אתה רוצה שיהיה עוד חכם? תביא עוד מג'ידי. הוא נתן לי עוד מג'ידי, השארתי אותו שעה. מה זה השאיר אותו? הרב נהנה, שיצא אמר, שנים רבות לא ירדה נשמה כזו גדולה לעולם. חכם סלמן אליהו. אז אומר, אתה בנו של חכם סלמן אליהו, שהיה מפליג רבי יוסף חיים בשבחו, בטח חייב שאני אעמוד לך, אתה לא וולד. לכן עמד לכבודו. אז תראו, אדם צריך להיות ענוונטן. אפילו רבי יוסף חיים ענוונטן. גם אם אני לא בא יום אחד, ואני שולח מחליף, לא תקומו תברחו. קצת ענווה, לא נורא.
חכמים גדולים שמעו מפי קטנים מהם. אני אספר לכם. שהרב עובדיה התמנה להיות רבה של תל אביב. אבא סיפר לי. התמנה להיות רבה של תל אביב. ואמר, מי ימלא מקומו בבית הכנסת בורוכוב? אמר, ימלא מקומו הרב יעקב יוסף. הוא היה צעיר בן 22. צעיר. והרב היה... הוא גר 40 ומשהו. אולי קרוב ל-50. כן, קרוב ל-50. 48 כבר התמנה. לרב ראשי, זה הגילאי. אז הם היו שם אנשים זקנים ממנו, הכרתי חלקם. הכרתי אותם בזקנותם. באמת גדולים ממנו ב-20 שנה. 20, 25 שנה. היו כאלה אפילו יותר. היה אחד שהכרתי אותו ב-90 היה. הכרתי אותו בתור ילד. זה לא היה הרבה שנים אחרי הסיפור הזה. קיצור, אמרו, מה ישענו זה? זה הילד הזה ילמד אותנו כמו אבי, בירק רעדיה. וואה, יכול להיות. קמו עזבו, קבוצה של 10, קמו עזבו. זה היו תלמידים שהיו של הרב, עוד בתקס שאול צדקה, ועלו איתו בתקס בורחוב. והיה בנו הרב יעקב יוסף, מילא מקומו. עברו שנים, מה נשאר מהם? אותו בעל בית היה, אותו אחד נשאר. לא התפתחו בשום דבר. בוא נגיד לכם, השאלות שאני הכרתי מהם כשהם היו בני 65, ילד לא ישאל אותם. לא עלו בדרגה בכלל. ואלה שהלכו עם הרב יעקב, עלו בדרגה, ואני מכיר כמה שיודעים כל מי שנבו רב על פה, משיעורים אצלו. בקיצור, אף אחד לא יתגאה. עשו להתגאות. תראו, החכם הזה, חכם סלמן חוגי עבודי, איזה אנוונטן היה. אנשים לא יודעים מה זה. הוא היה אחר כך חבר בית הדין הרבני הגדול. היו מפחדים הדיינים לדבר לידו. כל ההלכות בעל פה כלשונם היה אומר אותם. גאון הגאונים היה. יום אחד בא לבית הכנסת לתת שיעור באוהל רחל. עכשיו הוא טעה בשעון. בא שעה לפני הזמן. בא, סגור אוהל רחל סגור. אצל הספרדים, בתי כנסת סוגרים אותה. מפחדים, לא יודע, שלא יהיה קפה, שלא ישתו להם את הקפה. הבני אשכנז, תמיד פתוח, 24 שעות. השם היה נעול. עד היום נעול. בא לשם, אין נעול, יש שם מדרגות בחוץ. ישב על המדרגות שעה, כל גדולתו, כל חשיבותו, חבר בדין הגדול, יושב על המדרגות שעה, מחכה. ענבה, אנוונטן היה, צדיק היה, הוא נפטר תוך כדי שלימד תורה. היה יום כ"ה אדר א', שנת תשלג, בלילה, ליל קפה, הוא היה מלמד גמרא מגילה. לימד מגילה דף י' ב'. שאל אותו אחד, אני חושב, ממשפחת זאב, אבא של הרב ניסים זאב. אני חושב זה הוא היה. הכרנו אותו. שאל אותו שאלה, אמר לו, מה זה כתוב? איש יהודי, זה הסוגיה דפית ב', איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר משמע מקיש, זה היחוס שלו. יהודי? בטח יהודי, למה? פלסטיני היה? למה צריך תואר יהודי? כל אחד שכתוב בתורה, אתה אומר עליו תואר יהודי? למה פה צריך להגיד יהודי? אז הרב אמר לו, יהודי, אמו מבנימין, אביו מיהודה, ככה. תביא לי ספר, בן יהוידע, אשר ביוסף חי. הוא הלך להביא את הספר, חוזר הרב מנמנם. חשוב מנמנם, באמת נפטר. תוך כדי השיעור. זה חכם סלמן חוגי עבודי. לא היה לו שום איסורי. מיטת נשיקה על הספר, בלי לעשות. קברו אותו באותו לילה. הבבלים רצו לקבור אותו למחרת. למה הוא היה ראש עדת בני בבל. החכם שכל הבבלים. אמרו, צריך, יש הרבה עיראקים ברמת גן, רוצים לבוא. זה החכם שלהם.
אם כן, צריך להמתין. הלכו לחכם יעקב מוצפי, שהוא יפסוק ככה, הוא היה חכם של הבבלים, היה חבר בדין של הבבלים. ומי הזדמן שם? חכם סבעדס, עליו השלום. חכם סבעדס הלך, היה באיזה פדיון הבן, ואמרו לו, אקח אותך לבית, באוטו, אמר לו, אלך ברגל קצת. אדר, האוויר נוח, טוב, נשום אוויר. הגיע לשם, רואה אמבולנס. ומה קרה? סיפרו לו מה קרה לחכם סלמן חוגי עבודי. נכנס, הסתכל, אמר מת, אל תגעו בו. אמרו לו, לוקחים אותו לשערי צדק. שערי צדק זה שם ב... חום יפו, שערי צדק הישן. לקחו אותו שם. אז זה היה בעיות של ניתוחים מתים. התלווה, אל תגעו בו, לא תגעו בחכם. נלחם שאף אחד לא יעשה לו שום ניתוח, שום דבר. אחרי ששחררו אותו, אמר היום קבורה. אמרו לו, מועצת הבבלים החליטה שזה יהיה מחר לכבודו של הנפטר. אמר, לא מלינים את המת. אמרו, נלך לחכם יעקב מוצפי. בא לשם. בא חכם יעקב מוצפי, הייתי לעשות פלפולים, אולי לקשיל כבודו. אמר לו, לא, הרב, לא. קוברים אותו היום. אמר, אם חכם יוסף פה, אני מבטל דעתי. וקברו אותו ליד חכם דפתיה, בקרבת מקום, בהר הזיתים. רואים זה ענב? ענבנתן? אז זה גם כן, אדם, כשאדם לוקה, זה גם משום ענבה. החכם אמרו לו, השם ילקה אותך, לא נעלם. השם ירחם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. תשלג, תשלג. 73.